שמש בוקר, ריקוד זוגות, שהבן במרכז המעגל, הבת מצד ימין, הקצב 4/40, חלק ראשון, שנינו מתחילים ברגל ימין. אנחנו מתחילים. לך 2, סכל 2, 3, 4, פתח הצידה על קו המעגל, שנינו עומדים עם הפנים למרכז. מתחילים בפתח סכל מאחור, בימין. פתח סכל 3, 4, סובב את הבת ימינה. 1, 2, 3, 4. שנינו נכנסים פנימה ברגל ימין למרכז המעגל. ימין, שמאל, הנף, שמאל, ימין, שיעה. אני מסובב את הבת פנימה, 1, 2, 3, 4, ויוצא החוצה, 1, 2, 3, שיעה. נותן לה את יד ימין ומסכל ברגל ימין, גם אני וגם היא. ימין, שמאל, נפרדים ועומדים פה עם ידיים למעלה, ענפת ידיים למעלה, חוזרים ברגל שמאל. 1, 2, שיעה. סיבוב 2, 3, 4. חלק א', חוזר פעם אחת. עכשיו אנחנו מתחילים חלק ב'. פה אני מתחיל ברגל שמאל והיא ברגל ימין בצעדה תימנית, שאני פונה עם הגב למרכז המעגל ועם הפנים. צעדה תימנית, תקדם קו מעגל, צעדה תימנית, סיבוב 2, שיעה. 1, 2, 3, 4, 1, 2, עמוד, שנינו ברגליים נגדיות, אני בשמאלי בימין, צעדה תימנית והולכים לכיוון השני. 1, 2, 3, 4, אותו חלק חוזר פעמיים, עכשיו ברגליים נגדיות, היא מתחילה בשמאל ואני בימין. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, פרד, סיבוב 2, שיעה. 1, 2, ידיים, 1, 2, עמוד, צעדה תימנית, 3 ו-4, יש לבן שיוף בשביל לחזור לחלק א', ששנינו מתחילים ברגל ימין, וחוזרים לאחיזה קסקסית. שם נרקיסים, לא רואים שם ילדות, כשיורדים מהפסים, שם מותר לבכות, איך שעופרים את הקצה, שאחריו גומרים לחיות. שמש בוקר מנחמת, מפזרת הבטחות, לכו עם כל כוחות האור ברחובות שקטים, גם כשהמים עמוקים, נסו לרקוד על הגלים. שמש בוקר מנחמת, מפזרת הבטחות, אל המים בוריתי, גם אם הכל זמן, עלה קטן אתה אחי, וכמוך גם אחי.